אני יודע להגיד על עצמי, שאם היה כזה כפתור שאפשר ללחוץ עליו, שמעלים פה את כל הערבים, שולח אותם ברכבת אקספרס לשוויץ, שיחלו... המחשבה בעיניי, שאם אנחנו נחזור לקווי 67, ויהיה פה שתי מדינות שיחיו בשלום זו עם זו, אני חושב שזה קשקוש. לכן אני חושב שהסיכוי לשלום הוא לא קיים, בטח לא בטווח הנראה לעין. אני יודע להגיד על עצמי, שאם היה כזה כפתור שאפשר ללחוץ עליו, שמעלים פה את כל הערבים, שולח אותם ברכבת אקספרס לשוויץ, שיחלו שם חיים מדהימים, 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 מאחל להם את כל הטוב שבעולם בשוויץ, בסדר? הייתי לוחץ על הכפתור הזה.